את הרכב שלו מפנייה. עכשיו היה גם באשקלון. עכשיו, דקה לפני, חברה שלי דיברה איתי, אמרתי, יש איזה כזה. הוא לא כאן. כמובן שלי. בדיוק הלכתי להוציא מזה. וואו. בחיים לא שמענו את זה ככה. We never hear it so close. It's loud. Yes. Wow. Loud. נדמה לי שזה של השימור נמצא פה באמצע בחולות. הוא נמצא, כן, אחרי אלתא. לא שמה. הכיפת ברזל? כן. איפה שהאלתא? איפה שבית העלמין? כן. שמה, אחרי בית העלמין. שמה, לא פה בכיוון לא, של לא, החוף. לא, לא, לא. איפה שבית העלמין יש שם חיילים, יש שם את הכיפת ברזל. אתמול אשדודים לקחו להם אוכל. חמודים. זקנים הם. יש להם חפירה כזו בחול. גם שיש עזקים, הם מתחפרים שם. נראה לי יהיה לנו ככה כל היום, למה? כי אנחנו ממשיכים, אנחנו תוקפים. אני שומעת כן, את עושה. כן. הרגנו להם עכשיו בבוקר עוד פעם. בסדר. יאללה.